אדוני שפתי תפתח ויגיד תהילתך, איי, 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 ברוך אתה. אדוני, איי, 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 אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, איי, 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 אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב. האל הגדול, איי, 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 הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, איי, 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 וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מסוד חכמים ונבונים ומלמד דז מבינים, אבטח אפי בתפילה ובתחנונים, לחלות ולחנן פני מלך מלכי המלכים, ואדוני אדונים. זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך אלוהים חיים. מלך עוזר ומושיע ומגן, דה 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 די די די, ברוך אתה אדוני מגן אברהם. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע, מוריד הטל, מחלקל חיים בחסן, חיי מתים רחמים רבים, סומך נובלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי חמוך בעל גבורות ומדום אלך, מלך ממית ומחיי ומצמיח ישוע. מחמוך ברחמים זוכה יצוריו לחיים מרחמים, ולמען אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אם לא אדוני לעולם לא יחצינו דברתו, הללויה, ואתה קדוש יושב תלת ישראל אל נע. אתה אלוהינו בשמיים ובארץ, גיבור ונערץ. רם ומתנשא, שוכן שחכים, תולה ארץ על בלימה. חי וקיים נורא, ומרום וקדוש. תאיר ותריה להחיד כל מריה, ויוגדל ותוגדל ביודי לרי הקדוש. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך ועולם ועד, אדירי איומי, אדירי וכל אדוני מלך, ברואי ברק יברך וכל אדוני מלך, גיבורי גובה יגבירו וכל אדוני מלוך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד, דברי דולקים ידובבו וכל אדוני מלך, המוני המולה יללו וכל אדוני מלך,
וחיילים וחיות יבדו בכל אדוניים לור, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלור לעולם ועד, זורע זמירות, וכו' וכו'. דרך אגב, יש את הדברים בשבת, זה קצת שונה, בכל מקרה אני אמשיך. תמימי תעודה יתנו בכל אדוניים לור, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלור לעולם ועד. ובכן לך הכל יכתירו לאל עורך דין, לבוכן לבבות יום דין, לגולי המורות בדין. לרחם עמו ביום דין, לשומר אוהב עבדין, לתומך תמימיו ביום דין. ובכן לך תעלה קדושה, כי אתה אלוהינו מלך. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על נביאך, וקרא זה אל זה ואמר. קדוש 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 אני צבנך עד כבודו. אז בכל רעש גדול עדי וחזק משמיעים כל מתנשאים לעומת צרפים לעומתם ברוך יאמרו בוא כבוד אדוני ממקומו ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור בדור ולנצח נצחים והננו תורנו מלכותך כדבר המור בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך אם לא אדוני לעולם לא יחצים לדור בדור הללויה אי נאי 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 לדוב אדון נגיד, גודלך ולנצח נצחים, גדולתך נגיש, ושפחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, גל מלך גדול וקדוש אתה. נאי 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 נאי. למעשה זה ממשיך באותה מגינה. נאי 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 נאי. ככה פחות או יותר עד הסוף. טוב, זה בעצם תמצית של חזרת השץ עד למודים ובעצם עד סוף חזרת השץ. וסרטון הבא יהיה הסבר בעברית על כל מה שעכשיו עשיתי.